Sefer Iyov, פרק א'. איש היה בארץ עוץ, איוב שמו, והיה האיש ההוא תם וישר, וירא אלוהים ושר מרע. ויוולדו לו שבעה בנים ושלוש בנות, ויהי מקנהו שבעת אלפי צאן, ושלושת אלפי גמלים, וחמש מאות צמת בקר, וחמש מאות אתונות, ועבודה רבה מאוד, ויהי האיש ההוא גדול מכל בני קדם. והלכו בניו, ועשו משתה בית איש יומו, ושלחו וקראו לשלושת אחיותיהם, לאכול ולשתות עמהם. ויהי כי הקיפו ימי המשתה, וישלח איוב, ויקדשם, והשכים בבוקר, והעלה עולות מספר כולם, כי אמר איוב, אולי חטאו בני וברכו אלוהים בלבבם, ככה יעשה איוב כל הימים. ויהי היום, ויבואו בני האלוהים להתייצב על אדוני, ויבוא גם השטן בתוכם. ויאמר אדוני אל השטן, מאין תבוא? ויען השטן את אדוני ויאמר, משוט בארץ ומהתהלך בה. ויאמר אדוני אל השטן, השמת לבך על עבדי איוב? כי אין כמוהו בארץ איש תם וישר, ירא אלוהים ושר מרע. ויען השטן את אדוני ויאמר, החינם ירא איוב אלוהים? הלא אתה סחת ועדו ובעד ביתו ובעד כל אשר לו מסביב, מעשה ידיו ברכת ומקנהו פרץ בארץ. ואולם שלחנה ידך וגע בכל אשר לו, אם לא על פניך יברכך. ויאמר אדוני אל השטן, הנה כל אשר לו בידיך, רק אליו אל תשלח ידיך. ויצא השטן מעם פני אדוני. ויהי היום, ובניו ובנותיו אוכלים ושותים יין בבית אחיהם הבכור. ומלאך בא אל איוב ויאמר, הבקר היו חורשות, והאתונות רועות על ידיהם, ותיפול שבה ותיקחם, ואת הנערים היכו לפי חרב, ואם מלת רק אני לבדי להגיד לך. עוד זה מדבר, וזה בא ויאמר, אש אלוהים נפלה מן השמיים, ותבער בצאן ובנערים ותאכלם, ואם מלת רק אני לבדי להגיד לך. עוד זה מדבר וזה בא ויאמר, כשדים שמו שלושה ראשים, ויפשטו על הגמלים, ויקחום, ואת הנערים היכו לפי חרב, ואם מלת רק אני לבדי להגיד לך. עד זה מדבר וזה בא ויאמר, בניך ובנותיך אוכלים ושותים יין בבית אחיהם הבכור, והנה רוח גדולה באה מעבר המדבר, ויגע בארבע פינות הבית, ויפול על הנערים וימותו, ואם מלת רק אני לבדי להגיד לך. ויקום איוב, ויקרע את מעילו, ויגוז את ראשו, ויפול ארצה וישתחו. ויאמר, ערום יצאתי מבטן אמי, וערום אשוב שמה. אדוני נתן, ואדוני לקח, יהי שם אדוני מבורך. בכל זאת, לא חטא איוב,
ולא נתן תפלה לאלוהים.